Sadat met, סליחה, נאסר מת, סאדאת בא במקומו, בתוך זמן די קצר התברר שסאדאת יש לו אותו קו של סוף דרכו של, וכנראה זה לא היה שיגעון פרטי של עבדל נאסר, זה הייתה שכבה שלמה שחשבה שאחרי מלחמת ההתשה, אחרי שהם ניסו את הכל, כדאי לנסות את הדרך המדינית ולא הצבאית. באותו זמן התחילה סדרה של פגישות פוליטיות באיטליה. באיטליה המפלגה הקומוניסטית האיטלקית, שהיא הייתה מפלגה מאוד חשובה, גם באיטליה וגם בעולם הקומוניסטי, היה שם דמות אגדתית בשם פייטה, שישב בכלא אצל מוסוליני, וכאילו זקן המפלגה. והמפלגה הקומוניסטית האיטלקית, שלא קיבלה פקודות ממוסקבה, הייתה מאוד עצמאית, הייתה בדיחה שיום אחד באים אל המנהיג של המפלגה הקומוניסטית האיטלקית, ששכחתי את שמו, ואמרו, אסון, קרה, אסון נוראי. מה יש? הייתה תערוכה של אומנות מודרנית במוסקבה, ובא חרושוב לתערוכה, הסתכל בתמונות, אמר, זה נראה כאילו צעירות בזנב של חמור. אסון, האיטלקים וחובבי אומנות ישמעו דבר כזה, אנחנו נפסיד מחצית הקולות. אז המנהיג אמר, להפך, אנחנו נסתייג מהאמירה הזאת ואנחנו נביח 100% של נוספות, נוספים. אז המפלגה הקומוניסטית הזאת, שאתה מאוד סימפטית, מאוד שונה מכל המפלגות הקומוניסטיות שאני הכרתי, כולל הישראלית, הייתה פתוחה, היו עושים ישיבות, עושים הפסקות בשביל לאכול במסעדה טובה וכל דברים, איטלקי. תמיד אמרתי, הם פחות דוגלים בקרל מרקס מאשר במקיאוולי. אז היא, המפלגה הקומוניסטית האיטלקית, הזמינה את המפלגות האחרות שכולם שתפו את הפעולה בעניין הזה, והחליטו לעשות ועידת שלום גדולה ישראלית-פלסטינית, ישראלית-ערבית. ועשו ועידת הכנה ברומא, הייתי שם, הייתה ועידה גדולה, שהייתה אמורה להיות הכנה לוועידה העיקרית בבולוניה, ושם בבולוניה ייפגשו משלחות חשובות מכל העולם הערבי וישראל.